אני מאמין שיש סיכוי לשלום. סיכוי גדול. כי רציתי צריך להסביר למה עשיתי, למה זה, אתה יודע, כי זה חשוב. אנשים פחדו. אנשים פחדו לזה, והיא לא. הזונה הזאת, שהייתה אימא וכמה ילדים, הלכה לדבר כזה. אירוטיקה בכלא והשב"ס נעמד על הרגליים. עם היהודי לא רוצה אחרוש ממשלה. שתות את דום הישפרטה, תיזת ויוממו, אילי טיפרוצים. איך הם נראים את השירתים? Надо ли было вторгаться в документальные камеры вот в эту сложную жизнь? Но отказаться от этого значит сказать, что я больше не живу.